נחזור לנסה להבין איך בעולם שכל כך אוהב להאמין שהוא נאור וליברלי, עדיין מלבינים בפוטושופ דוגמניות ושחקניות שחורות, והאם אנחנו בישראל יכולים להיות שלמים עם עצמנו בעניין הזה? רמז, התשובה היא לא. אל תהיה כל כך פסימי. תכף נחזור. החדשות הלילה חזרנו. השחקנית לופיטה ניונגו היא אחת השמות החמים בהוליווד, ומועמדת לאוסקר על תפקידה ב-12 שנים של עבדות. אייקון אופנה, לכל הדעות מועמדת ראויה להפקת אופנה במגזין נחשב ונטי פר, לא? אלא שלצורך הופעתה במגזין מתברר שלופיטה עברה הבהרה. הנה היא מצד שמאל בחיים האמיתיים, מצד ימין, בהפקה של ונטי פר. לא ברור אם זה פוטושופ או תאורה מלבינה מאוד, אבל זה מספיק כדי לעורר שערה בעולם, אבל מי אנחנו שנלין על האמריקנים? אצלנו, למרות מלכת יופי יוצאת אתיופיה, לא רואים יותר מדי דוגמנים ודוגמניות כהים, כהי אור, בקמפיינים גדולים. נאמר לילה טוב לסוכן הדוגמניות יואנס אזנאו ולסטייליסטית מיטל ברונר, לילה טוב לשניכם. לילה טוב. נתחיל איתך, יואנס. לך יש סוכנות ואתה עובד רק עם דוגמנים ודוגמניות כהי אור. אז יש לכם עבודה בכלל? תראה, את הפעילות התחלתי ב-2009 במטרה לשלב אותן בתעשייה הישראלית במקום שאנחנו מתגוררים וחיים בה, ולצערי הרב התעשייה דוחקת אותנו אחורה ואין ביקוש ולא רוצים להסיק. ואומרים לך למה? כמה כנים איתך? בוא נשאל ככה, כשאומרים לא. איך אומרים, מאחורי הדלת ודלתיים סגורות, מדי פעם אני שומע שדווקא דוגמנית כאתור יכולה לעבוד בישראל, אבל משום מה לא רוצים להעסיק אותה. התעשייה לא תמיד תגיד לך שהיא לא רוצה להעסיק דוגמנית כאתור, ואני חושב שצריך להגיד שיש פה באמת גזענות, ואם אנחנו לא נגיד את האמת ולא נראה שינוי ולא נראה תוצאות. מקרה כמו מה שקרה בארצות הברית, כמו מה שדיברנו עליו עכשיו, זה משהו שנתקלת בו בארץ? שאומרים, אוקיי, אולי, אבל נעשה לה איזה הלבנה, כמו שקראנו לזה פה? קרה לי מקרה שאחת הדוגמניות שלי, לפני שהגיעה אליי בעצם, עשתה בוק, ובבוק הלבינו אותה לגמרי. ואני גנסתי את הבוק הזה, כי אני לא רוצה אותם לבנות, אני רוצה אותם עם היופי הטבעי שיש להן, שאלוהים נתן, וככה הן צריכות להיות, ואסור שזה ימשיך לקרות, ואני דווקא לא רוצה שזה ימשיך, ואני נגד הדברים האלה, ואנחנו נעשה את היופי הטבעי שלה. מיטל, תראי, אם אני זוכרת נכון, אז בזמנו, לפני הרבה מאוד שנים, שהייתה התלהבות מהקמפיינים של בנטון, ששילבו בין שחור ללבן, זה היה, כי זו הייתה אחת הפעמים הבודדות והיחידות שראו שחורים במדיה כזאת. אסיאטים. כן, וזה היה סיפור. אז אנחנו, הקטנים, הצעירים, שהכל מקבלים גם ככה בדחייה של כמה שנים אחרי העולם הגדול, אולי מוקדם להספיד את זה שנשלב גם אותם, לא? בואי נראה, קודם כל זה פתטי בעיניי, שאני יכולה עכשיו למנות רק 3 דוגמניות שחורות, כהות אור, שמצליחות בארץ, שהופיעו על שערים. יש לנו את טאוניה, שזה מהדקה וחצי האחרונה. יש לנו את ישראל אהבתאו, שהיא כאילו יופי כזה, לא ראיתי מימי חיי, יפה, מדהימה, פוטוגנית, פשוט עוצרת נשימה, ובארץ היא לא עבדה. היא לא עבדה בארץ. מאז שהיא עברה לניו יורק, היא התחילה לעשות קמפיינים וכולם מפעים עליה, ולבחורה אין מקום ביומן. ופה בישראל, בעיה מטורפת, לא הייתה לה פה עבודה. ועוד בחורה אחת שאני כרגע מתקשה לזכור את שמה. יש לנו מלכת יופי. וטיטי גם זה מהדקה וחצי האחרונה. לדעתי זאת חרפה, וישראל היא באמת מדינה גזענית. כולם לוקחים לקמפיינים את כל הבלגיניות. אבל רגע, אבל את הראשונה שאמורה להבין שכשבוחרים מושא לקמפיין, צריך להיות משהו שאנשים כמוני וכמוך יוכלו לשאוף להיראות כמוהו לצורך העניין, ואין מה לעשות. רוב האנשים שחיים פה יותר יכולים לזהות עם מודלים בהירים. אז אני בעד לחנך. בעד שהחברות הגדולות ייקחו פרזנטוריות שהן קוט אור, ובעצם יראו שגם הם חלק מהחברה, ואפשר לשאוף להיראות יפה. את יודעת, אני לא חייבת לעשות צמות, או לעשות, לסלסל את השיער שלי, אבל
בנות שהן קוט הור, הן בחורות יפהפיות, הן מדהימות, יש להן יופי אקזוטי. ומה שאנחנו רואים בארץ, כן. בישראל, שכל החברות הגדולות, שהן לוקחות פרזנטורית, אני לא ראיתי אף חברה שלקחה בחורה אתיופית במקרה הזה כן. בישראל, mm-hmm. ולקחה אותה בתור פרזנטורית, והלכה איתה עד הסוף, ורצתה להכיר אותה שלוקחים פרזנטורית, נכנסים לחיים, בודקים, רוצים שהיא תהיה דמות לחיקוי. למה לא לקחת בחורה אתיופית שתייצג את אחת החברות הגדולות? אני לא רוצה לנקוב פה בשמות. כן. אני רק רוצה שנייה אחת להכניס אותנו לפרופורציות לפני שנשאל שאלה אחרונת יואנס. שבוע אופנה בניו יורק, שזה אולי אחד המקומות שמסמלים יותר מכל מה הטרנדים של עולם האופנה, לפחות מבחינת בחירת הדוגמניות. אז הנה, אתם רואים, רק 6% מהדוגמניות שחורות, שיותר מ-80% לבנות, זה לחלוטין לא פרופורציונלי לאוכלוסייה בארצות הברית, ששם יש לדעתי כמעט 15% שחורים. יואנס, מה צריך לעשות כדי לשנות משהו בתפיסת העולם שלנו? כי הרי זה צריך לבוא איפשהו באופן מלאכותי, לפחות להתחיל ככה. תראה, אני מבחיר, היום למשל, אנחנו, אם אני ואתה נטייל בקניון עזריאלי, אנחנו נראה שחברות גדולות בישראל דווקא שמו בובות שחורות בחנויות הראווה. אני לא מבקש אלא דורש שיחליף אותם בנושמות. אני חושב שגם צריך לבוא מבחינת הממסד, שהממסד יביא תמריצים מבחינתי לתוכניות טלוויזיה או חברות מסוימות. ככה שיגיע חינוך. מבחינתי כל בן אדם, לא משנה אם זה שחור, לבן, כל בן אדם... הוא בן אדם. הוא בן אדם. ברור. ושהשפיע אותו על פי כישורה בלבד. יואנס ומיטל. אני אופטימית אבל. כולם אופטימיים היום. חדרתם גם בנו אופטימיות. תודה רבה לשניכם. לילה טוב. לילה טוב, לילה טוב. לילה טוב. הפסקה האחרונה, כשנחזור, מוש בן ארי יבחר את שיר הלילה שלנו. אנחנו לקראת סיום, זמן לשיר הלילה שלנו. לילה טוב, מוש בן ארי. לילה טוב. מוש בן ארי העסוק, נאמר, נכון? כן. עסוק בימים אלה. כן. בדברים טובים אבל. כן, כן, אתה יודע, דברים טובים, אבל לפעמים אתה עובר ליד הים, אתה אומר, טוב. אני כבר לא יודע מה זה טוב ומה זה רע. אז מה זה טוב? נראה לי כרגע להמשיך להופיע. אבל מקווה שאתה יודע, מתישהו הבאלנס יצא לכיוון היותר ים. אז ההחלטה היא שלך, נראה לי, לא? אין אף אחד שמושך בחוטים. האשמה היא רק עליי. אז בוא בכל זאת, מי שכן חושב שהטוב זה ההופעות וירצה לבוא לאחת מהן בקרוב? יש לנו אותה, יש לנו סדרה עכשיו שאנחנו עושים בכל הזאפות בארץ. ואנחנו רוצים עם דיס חדש... עכשיו ממש הופענו בהופעת חורה בהיכל התרבות בתל אביב, היה מאוד מאוד שמח ומאוד מאוד יפה. ויש המון הופעות, פשוט צריך להיכנס לאתר שלי ולבחור את ההופעה הכי קרובה אליך הביתה ולבוא. רק לבחור. איך התגובות על האלבום? את האמת מאוד טובות. אתה נשמע מופתע. שזה מלחיץ אותי. לחוץ, לא מופתע, לחוץ. אני כאילו שאתה יודעת שאני... כאילו, אם מבקרים אומרים לך שאתה בסדר, אתה מתחיל לבדוק כרגע מה שקרה. מה עשית לא בסדר? אבל אתה כבר אמור להיות... אתה אמור להיות די מורגל בזה כבר, אבל... כן, כן, אבל זה עדיין מלחיץ. אני... זה לא פשוט להיות מוצלח, זה לא פשוט. הים, הים. כן, הים, בדיוק. בדיוק, הים. הים והאימיץ של הילד הרע, וזה לא מסתדר שפתאום אומרים לך שאתה בסדר. וידועים, וידועים ממוש בן ארי בשעת לילה מאוחרת. אבל זה רק בשעת לילה מאוחרת. בוא תספר לנו איזה שיר בחרת. יש לי סיכוי של אביתר. יפה. וחוץ מזה זה אחד השירים היפים בעברית, יש עוד סיבות? אני מאוד מאוד אוהב את אביתר גם באופן אישי. וגם כנראה אני צריך את השיר הזה בימים האחרונים. רשמנו. יפה. כן. חומר למחשבה אפילו. כן. מוש בן ארי, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב. על רקע אביתר בנן אנחנו נסיים, נהיה כנראה מחר באותה שעה, ברבע לשבע, המבזק הראשון לבוקר. עדכונים כל הזמן באתרי חדשות 2 אונליין, רשת ומאקו. תודה גדולה לצוות כאן בנווה אילן. לילה טוב, דוריה. לילה טוב, ליאור. לילה טוב לכם, ביי ביי. ביי ביי.